שיואב תיאר אותה לגבי הגמישות והמימון של הספק הסביר, ולמה זה לא מאפשר לאמץ את העיקרון הגורף שתמיד דעת מיעוט מזכה תהיה ספק סביר באשמה. אז אני אניח את זה בצד. אני חושבת שבסופו של דבר, זה כתוב באיזושהי צורה במאמר, זה עניין של עמדה. המחוקק מלכתחילה קבע רף גבוה, מעבר לספק סביר זה רף גבוה, הוא מתפשר על ערך גילוי האמת, הוא מניח שיהיו זיכויי שווא, הוא לא כלל אופטימלי מבחינת חקר האמת. אנחנו חושבים שלשנות את כלל ההכרעה מדעת רוב להכרעה בפה אחד, זה ללכת עוד צעד אחד קדימה מעבר לאיזון הקיים שהוא מלכתחילה מעדיף את האינטרס של הגנה על חפים מפשע ומניעת הרשעות שווא. וזה במחיר גדול יותר של עוד יותר זיכויי שווא והתפשרות גדולה יותר על, על חקר האמת, שזה מתוך ההנחה שנראה לי הנחה הסתברותית שהרוב כנראה צודק והמיעוט כנראה טועה. זה כמובן לא נכון תמיד, אבל זאת ההנחה אני חושבת בסעיף 80א שמנסחת את כלל ההכרעה בדעת רוב. והמחיר הזה, בנוסף על הדרישה שכל שופט בעצמו יישם, ירשיע רק אם האשמה הוכחה מעבר לכל ספק סביר, הוא מחיר שלדעתנו בכל העבירות, להכיל אותו בכל העבירות, הוא מחיר גדול מדי. אנחנו מתייחסים לעבירת רצח בגלל שלא רק שזו, היא כוללת סנקציה מאוד חמורה, אלא היא כוללת סנקציה קשיחה. וזה חלק מאוד משמעותי. מאסר עולם חובה, אין לבית משפט שום משחק עם הנתון הזה, ברגע שהרשעת אתה גוזר מאסר עולם. וזה שונה מיתר העבירות, ובעצם הופך את ההליך הפלילי להליך שהוא חד שלבי במקום דו שלבי. בעבירות אחרות אין אפשרות לשחק עם זה, אין אפשרות להקל בעונש, זה לא משהו שיכול לגלם אחר כך את קיומה של דעת מיעוט מזכה. שזה בעצם גם אחד המנגנונים שאנחנו מציעים במאמר, בעבירות אחרות שהן לא רצח, יהיה אפשר להרשיע, גם אם יש דעת מיעוט מזכה, אבל להקל במידה מסוימת בעונש, קצת כמו הסדרי טיעון, זה הרבה פעמים מה שקורה בהסדרי טיעון, שמבטאים קשיים ראייתיים. הערה אחרונה, אתה אומר שהכלל של דעת רוב הוא נמוך, כלומר קשה יותר, לזכות בהרכב מאשר בדן יחיד. כן. אני במצב הנוכחי לנאשם עדיף להידיין בפני שופט יחיד ולא בפני שלושה. אז למה? זה תמיד תלוי בשופט ויש פה הרבה הנחות, אבל בהנחה אחר שזה אותם שופטים. איך שאני, אולי אני לא הכי חזקה במתמטיקה, אבל אם אני לוקחת את זה לקיצון, ככל שהרכב גדול יותר, נניח 20 שופטים, אני צריכה לשכנע, אם אני הטובע, לשכנע יותר שופטים ברמה של כל אחד מעבר לספק סביר, זה נשמע כמו משימה. אבל הם נותנים להשתכנע. אני אראה לך. נאשם עכשיו צריך. נאשם צריך לשכנע. נאשם צריך לשכנע שניים וחפותו. ואני אוסיף על זה. אם זה נכון, אז למה בעצם בעבירות החמורות יותר, איפה שנראה לי ההנחה היא שאנחנו רוצים כן יותר להקפיד, או מחוקק את זה, להקפיד יותר, למה נקבע אז הרכב? למה לא לעשות את זה בדן יחיד מלכתחילה? למה לא לדון ברצח בשופט אחד? אני מעלה שאלות. אולי זאת שאלה שאני... אני לא יודעת, אין לי תשובה לזה. אני רוצה...